בוקר טוב, אמיגו סקואד! עכשיו אני צוחק כמובן שלילה, וכמובן שאנחנו בסרטון חדש בבן קיסר, והיום, לפני כמה שעות, אני נכנסתי לאינטרנט, שוטטתי, ונתקלתי בבחור חדש. הוא יוטיובר שעושה המון המון זמן סרטונים, ורוב הסרטונים שלו מתעסקים בלחפש אוצרות עם גלאי מתכות. אז היום אנחנו הולכים לבדוק בדיוק את זה. היוטיובר הזה שראיתי היום נקרא נועם פירוז. הוא טוען שהוא מצא את זה, את זה ואת זה, ביערות, בים, ברחבי ישראל. אז היום, נועם, אנחנו הולכים לעשות לך את מתיחת השנה. אני ולונלי הצלם, תראה להם אותך בדרבד. לא הולך להיות המתיחה הכי מטורפת שעשינו. אני הולך לגנוב לקיסר את כל הכסף ולברוח. מה, אתה מפוטר 6 פעמים ביום, אחי? אבל יש לי 10,000 שקל או לא? לפני שעה התקשרנו לנועם ואמרנו לו שאנחנו רוצים לעשות סרטון רגיל בדיוק כמו שהוא עושה, מחפשים אוצרות ביער. אבל מה שלא סיפרנו לו זה שאנחנו הולכים להשתיל תיבה עם 10,000 שקל. אתה צריך עזרה? יועילי. תודה. המתיחה שלנו הולכת ככה. אנחנו נלך עם נועם ליער, לחפש תכשיטים, לחפש כסף באדמה. אנחנו נמצא בטח טבעת ישנה או איזה קופסת שימורים. אבל בזמן שאני אחפש עם נועם בתוך היער, לונלי יגיד שיש לו פיפי. כשיהיה לו פיפי, הוא ייקח את הקופסה מהאוטו, יטמין אותה באדמה, יחסה את זה טוב טוב, ויגרום לי ולנועם להגיע לאותה נקודה בדיוק. כאן זה מתחיל להסתבך. אנחנו נגרום לזה שנועם ימצא את הקופסה הזאת עם הכסף, וכשהוא ימצא את הכסף, אנחנו נדרוש ממנו להתחלק שווה בשווה כולם. בואו נראה איך הוא יתמודד עם זה, והאם הוא יתחלק או שהוא יצא חזיר. האם הוא חזיר לו? תכתבו פה למטה בתגובות לפני שאתם רואים את הסרטון, בלי לרמות. ואני מזכיר לכם שכל פעם שאתם מעגלים את אחד מהערוצים שלי כלפי מעלה, אני בא לחלק לכם עד הבית 1,000 שקל מזומן. אז יאללה, שוב. טוב, נועם, אנחנו בדרך אליך. אני מקווה שתתמודד עם המתיחה כמו גבר. אני מקווה שלא תכעס עלינו, ואוהבים אותם. אסור לתת להם את התחושה שזה מתיחה, תזכור. יום, שלום. זה נועם פירוז, מי שלא מכיר, יש לכם גם לינק פה למטה, כמובן. וזה דניאל, אתם כבר מכירים מהסרטונים, כמובן. לפני שהולכים ליער, אני רוצה לראות מה הם הביאו, אני חייב לראות מונטאז' מתכות. רגע, יש לנו בעיה. נו, מה הבעיה? תדבר אליי. אין את חפירה. טוב, חברים, זה הסרטון שלנו היום. תודה רבה, שיהיה לכם המון המון בהצלחה. לא ללחוץ על הסאב למטה, אין שום סיבה. נועם היה מטומטם לרגע, אבל אחרי זה הביא הברקה. יש פה מושב ליד עם עת חפירה. בואו נביא את זה ונעשה כבר את המונטאז' שם. אני יודע שאתם מחכים למונטאז' הזה, אבל זה יהיה קאט בשבילכם וזה מגיע. נכנסנו בדיוק ליער, זה צמוד לאשקלון, בין אשקלון לעזה. מפחיד פה פיצוצים. אז אם מישהו יקפוץ עלינו ביער באמצע הוולוג, זה טוב לתוכן. ליד עזה? אנחנו לא רחוקים מהעזה. לא רחוק. תן לי כמות סיכוי שיקפוץ עלינו מישהו ויעשה לנו משהו. קל אחי. 75%. 75%, אבל הוא באף אחי. הוא גבוה ובאף. יש לנו גלאי, נותן לו עם הזה, עם של החפיר. זה גלאי שקר. ואני בורח. ראיתי כוכב נופל. לא יפה לדבר ככה על נועם. חברים, אנחנו בסרטון הכי פשוט שיש בעולם. אנחנו הולכים לחפש אוצרות ביער. למה אני עושה את זה? כי זה ישמע לך אולי קצת מגעיל, אבל אני ראיתי את הסרטונים שלכם, ואני אומר אין שום סיכוי בעולם. אתה הולך עם גלאי ביער ומוצא אפילו חתיכה של קופסת שימורים, אחי. הקפצת אותנו לאמצע שום מקום. אחי, אני תמצא לי 3 פריטים בחצי שעה. זה לא מונטאז', בירול. יש לנו את כל הציוד, יש לנו את כל מה שצריך כדי למצוא דברים. אנחנו מתחילים לחפש פשוט ככה. תבחר כיוון, אחי. סתם ככה? כן, הולכים. אחריך, דניאל. דניאל, יאללה, אין, אין, אין. אוקיי. אם היה פה משהו, הוא הלך. איך לא עושים את זה? הנה זה אחי, קליה. וואו, קליה. בבקשה. כדור של רובה. זה רגע, אתה יודע להגיד לי אם זה צהל או... זה לא צהל, זה לפני קום המדינה. זה בריטי. בריטי. תראה איזה אורך הוא. תראה, אין חקלאים כאלה בצהל. אחי, בואו, באמת מוצאים דברים, נבשוק. אוקיי. בינתיים דניאל עושה את כל העבודה שחורה, אני חייב להגיד לכם, ואני גם רוצה. דניאל, למד אותי, טיץ'י. תסביר לי מה זה גלאי ואיך הוא עובד. יש את הצלחת חיפוש. אז הצלחת חיפוש זורקת גלים אלקטרומגנטיים לתוך האדמה. הגלים פוגעים במתכת, חוזרים לתוך הצלחת, ומהצלחת זה משודר למחשב, ואז המחשב נותן לנו מספר, ולפי המספר אנחנו יודעים פחות או יותר באיזה מתכת מדובר. ברזל, נחושת, זהב, כסף. טוב, כדור זה ספתח מפחיד, אחי. בוא נמשיך. זה המטרה שאני חושב, יכול להיות שהיא מעניינת. טוב, אני רוצה לפור, אני רוצה לזה. זה לא תארוז, זה מטבע, אם זה מטבע. זה או שיש לך את זה או שאין לך את זה. אין לך את זה. אתה משתמש לא נכון בעת חפירה, אחי. אחי, זה כמו בטון. אין לזה, אחי.
חתיכה מתמיד. זו חתיכה. חתיכה של צמיד אולי שככה, משהו כזה עם חוץ. טוב, לקחנו, בוא נמשיך. מלא שטויות, חפש משהו טוב. טוב, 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 יאללה, הולכים לנקודה אחרת, יש פה אדמה קשה, זה מתחיל להצבן אותי. כן, האמת שיש פה הרבה דברים שקבורים בתוך חול קשה מדי. הנקודה הבאה. טוב, קודם כל הוא חושד פיצוצים. אנחנו כבר שעתיים וחצי מחפשים דברים, אנחנו מתישים אותם, אני גורם לנועם לחשוב שאנחנו צריכים עוד פוטאג' לסרטון, שאנחנו צריכים עוד דברים. אני ניסיתי ללכת להטמין באמצע הצילומים, ואז הבנתי שאני לא יכול לחפור שם באדמה. אי אפשר, האדמה הייתה קשה מדי, אנחנו הולכים עכשיו לים. זה היה רעיון שלו, ככה שזה יותר טוב, הוא לא יכול לחשוב שהטמנו שם מראש משהו, אנחנו חייבים להצליח לעשות את זה. יש לנו צ'אנסה ועושים את זה. היידה! טוב, הגענו לים של זיקים. חוף זיקים. אנחנו ממש צמודים לעזה. בואו נחפש, אני מקווה שיהיה פה דברים מעניינים. יהיה איזה הבטחה טובה, בואו נחפש. רגע, אני רק רוצה להראות לכם מה אנחנו עושים בעצם. אנחנו הולכים לקחת את המסננת הזאת, להרים את החול ופשוט לנער ולגלות את כל המתכת שיש לנו בפנים. חכה. חלום שלי למצוא אפילו טבעת הכי מאפנה, למרות שמצאנו כבר כדור לסל. אופה, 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 אחי, ראיתי צורה. איזה קליק ריצ'ראץ'. אנחנו עושים את זה כמה שעות ויש לנו קק מזהב, ריצ'ראץ' וכדור. אמרתי להם שאני הולך להביא את הטלפון מהאוטו, אני חייב לך את זה מהיר. סבי ידינו, חברים. וואי, הם שם. אני חייב להיות בשקט. אני חייב להחביא את זה פה קרוב. נראה, אני חוזר אליהם. אחי, היה פה משהו, נו, העיף אותו. נו, עוד שמצאתי משהו. התוכן שלנו זה האוצר האמיתי, חברים. תקשיבו, דניאל אמר משהו חכם, בואו נתקרב לכיוון החנות, כי שם אנשים משתמשים בכסף, מוציאים את הכסף, ואז זה חכם, זה חכם. כאילו לא מספיק שיהיה לך את הטכנולוגיה, את המוצר עצמו שמוצא לך את זה, אתה צריך להיות טיפה ערמומי בראש כדי להבין איפה יש דברים, איפה לא. אז אין לך סיכוי. לי אין סיכוי בתחום. זה נשמע טוב. הנה המטבע הראשון. הופה! רגע, זה שלי? לא, לא נראה לי. בוא לנקה אותו. שפתו בחול. אחי, אני יודע מה זה, ודאי. רואים את הדמות, זה זוהר ארגוב. וואן דיים. וואן דיים, אחי, זה אמריקה. United States of America. היידה. רגע, אבל זה עכשווי או שזה... 2003. ראיתי משהו עגול בכלל. כן. נשמע טוב, נשמע טוב. חמישייה! היידה, חברים, אנחנו עשירים! אפשר ללכת הביתה! בית ביחד. נראה כאילו אתם הולכים עם העילה של הקדוש ברוך הוא. מלאך מוביל אותנו. דאב אדון. מה ויתרנו? לא אחי, צריך עוד משהו. אתה אמרת שאי אפשר למצוא עם זה כלום. הוכחתי לך שכן אפשר. הוכחנו את זה שאפשר למצוא דברים, נכון? פה תראו עד עכשיו מה מצאנו. חתכות אלומיניום שהן פשוטות, דניאל זורק אותן תמיד הצידה, כמובן בפח, וריצ'ראץ'. יש לנו מטבע של אמריקה, יש לנו 5 שקל שיש לו קורוזיה קצת, יש לנו כאן כדור, שזה הדבר הכי מעניין שמצאנו עד עכשיו, קליע שלם, ובוא נמשיך עוד רבע שעה. בוא על שפת האגם אולי. פה. נהל עליו, תהיה לתודתי. איך זה בא? קצר. הופה. מה זה? יו! מה? מה עובר לי מזמן? מה מצאת? נו די, אל תהיה... נו די, שקו, זה לא מצחיק. אחי, בן, בוא תראה לי. אתה עושה מוכנת? אתה עשית לי? אחי, תביא לי כסף. נשבע לך, אחי. תראה לי. יא. אני מת. דניאל, בוא נעוד. לא, אתה שמת את זה אחרי? תסתכל עליי, תסתכל עליי. תגיש את הלב. אז למה אתה מגזים פתאום? אחי, כי אני חושב שאתה עשית את זה. אחי, נתוב. תגש לי, תגש לי. לא, אורגינל, אחי. אורגינל, לא אנחנו עושים? לא עושים עכשיו. מה עושים? נשבע לך, בן. לא, תגיד לך. בן. זה אמא שלי, תפסיקו לצעוק, זה אמיתי. הוא נשבע לי באמא שלי. אני לא עשיתי קשן דיגמות. נשבע באמא שלי. לא הייתי בכם. נשבע באמא שלי. הוא מחייך, אחי, הוא צוחק. אני נשבע לך. אחי, מאיפה? אחי, הוא נהיה גם אנרגטי כזה. תרגיש את הלב שלי, תרגיש, אחי. תרגיש את הלב שלי. זה לא נראה לי, אחי, משהו פה... שנייה. בואו, שנייה, תכבד את המצב. אני לא יודע איך להתנהג, אחי. אחי, תשמעו, אנחנו צריכים ללכת מפה כי זה אמירה. זה לא זהב, אחי. זה לא זהב. לא, זה נראה ספק, אחי. למה הכסף כן? אחי, זה תכשיטים של שקל וחצי, אחי. אז למה הכסף אמיתי? אחי, אין פה. אלה, חוטים. זה הדבר הכי יקר. כן, למה לא, אחי? לא, גנל, אחי. גם, אחי, אמיתי, נשבע לך. נשבע לך שאני אמיתי. ומה איתי? גם אמיתי זה לא נראה אמיתי. גם לי זה לא נראה אמיתי, אחי, ואם מישהו יחביא את זה, זה שטכן. כי אנחנו לא נראה אמיתי, גם נמחים בכלל. אתם לקחו, אתם מוכנים שזה לא נראה. אחי, אחי, קשה לכם להביא. תיאורטית, הגלאי שלנו, הזה שלנו, יכלנו להגיד להם, לוקחים את כל ההפ...
4,000 שקל. אחי, מצאנו את זה עכשיו שם בחול, באלוהים. באלוהים, אחי. אתה לא חסמת את זה שם? אל תחייך. יש לך 1,000 שקל, אחי. יש לכם 1,000 שקל, זה שלו. היינו אותה, ואני אומר, מה זה הקופסה הזאת? אז דניאל עלה לך קופסה, דפק ריצה, זהו. אז דניאל מצא, אז תן את זה לדניאל, אחי, מי שמצא את זה שלו. לא, אצלנו בזה, אנחנו מתחלקים 50 רגע. רגע, תחבר, אחי, תן לו 1,000 שקל. אתה תיקח את הכסף? אני לא יודע איך להגיד עוד שזה אמיתי. גם אם נוציא את התיבה הזו, זה תכשיטים הכי יזויים. כאילו זה נראה מפיקיני בוטום, אחי. אז בגלל זה אמרתי, כאילו, אם אתם עושים משהו פייק, תעשו אותו טוב, אחי. אני מכיר את התכשיטים שלך, אם אתה רוצה לשים דברים, זה לא התכשיטים. לא. אני אומר לכם, אנחנו בסרטונים שלנו, אנחנו מתחלקים חצי-חצי, אנחנו רוצים להתחלק איתכם. וואלה, אחי, אני לא רוצה להתחלק, תביאו לי הכל. טוב, אז כל התכשיטים כאן לא שווים כלום, לפי מה שהוא אומר, חוץ מהטבעת הזאת. שומעים? אפשר למצוא דברים, זה די מגניב. ווואלה, אני מופתע. אני מציתי מחר בוא אחי למצלמות, אני רוצה לראות מי שם את הקופסה הזאת. בן מתלבט בכלל אם להעלות את הסרטון כי זה נראה הזוי, כי זה באמת הזוי שמצאנו. אני מתלבט אם אספר לך שזה מתיחה. איפה הכסף? איפה הכסף? רגע. תביש, אהב. איך? מוכר לכם התיבה? תקשיבו שם, תקשיבו שאתם טומטמים אחי, שעה, אני אומר לו, לך לאוטו, שים את זה ונוביל אותם לשם ואתם לא באים. אנחנו מחפשים, אתה עברת על זה עם הגלה עם התחות וזה לא תסתם. רגע, עצרו הכל, הוא אמר שהכסף מגיע אליי, זה האח שלי. זהו, הסרטון הזה עלה לך 4,000 אחי. אבל גם אתה פתאום אומר, בוא לך לצד השני, נחפש שם, אנחנו לא עוד פעם. אני חייב להגיד לכם שניכם שכל הדבר הזה זה מתיחה לבדוק אם אתם מתחלקים איתנו בכסף או לא. ויצאתם שתי גברים, יצאתם מפחיד אחי, אוהב אתכם בהגזמה, סאב פה למטה, לייק לכל הסרטונים שלהם, ותגיבו לי פה למטה כמה אתם אוהבים אותם מ-1 עד 10. אוהב אתכם, זה היה הסרטון שלנו להיום. אם נהנתם ממכם, ואל תשכחו אף פעם בחיים שלכם, 15,000 לייקים, אנחנו הולכים ארבעתנו לצלול בתוך הים עם משקפת, עם גופרו בתוך המים, ולחפש המוצרות, כי הוא אומר שיש שם הרבה כסף. יש, הרבה כסף. אוהבים אתכם מאוד, תשארו יפים, תשכחו למחזר. זה המתיחה הראשונה בחיים שלי שעשו לי כמו שצריך. היידה, איך כיף לך ביוטיוב עכשיו? איך כיף לך ביוטיוב? וואלה, כיף לי, כיף לי. היידה. רגע, מה אני עושה עם כל אלה עכשיו? חצי. ואני מזכיר לכם שכל פעם שאתם מעגלים את אחד מהערוצים שלי כלפי מעלה, אני בא לחלק לכם עד הבית 1,000 שקל מזומן. אז יאללה, שוטו לעשות סבבה.